אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. זה יצא פי 100 יותר יפה ממה שדמיינתי. ראיתם שאפילו הנייר עטיפה של הפרחים ממותג בדיוק בגרפיקה שלנו, המפיות שולחן, חכו זה לא הכל, בואו. זה הראנר שלנו. משהו חשוב ממש שלא אמרתי, העציצים האלה זה מתנה אחר כך לאורחים. שלט הכוונה, הדבר הכי פשוט שיש, שמנו עליו את הפאטרן של האירוע שלנו, יצרנו קצת יותר עניין גם בגרפיקות. אפשר לראות שאפילו המפות, במקום ללכת על מפות רגילות קנויות, ממש הדפסנו מפות בייצור אישי. אפשר לראות בסדנת גבינות שתפרנו קריות במיוחד לאירוע הזה, מעבדים שהדפסנו. אפשר לראות ממש את התפירה האישית עם הדונוטלים. והשוס מבחינתי זה שהדפסנו על סמיכות פיקי אמיתיות. הדפסנו את הגרפיקה שלנו על הסמיכות שפרסנו על הרצפה. תראי זה מהמם, איך זה מקפיץ את האירוע. והדוכן, אימא'לה, הדוכן, שנייה. מה זה היופי הזה, מה זה? בדרך כלל עוטפים ברים בצבע שחור, משעמם, לא אצלנו, תפריט בר. ראית דבר כזה פעם? בגלל שהצילייה ככה מאוד סוגרת על האירוע, יצרנו מין פרגולות כאלה עם צמחייה מטפסת עליהם ופרחים שיורדים מלמעלה. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים.